בסדר, בוא, בוא, אתה טוב. אתה בסדר? איי, איי, איי. גם את זה. בלי, בלי. וואו, באתי להגיד פעם רביעית. טוב, רד. כן, קדימה! יאללה, יופי. שר, רד, נשאר.
היית על גזע. לא, אבל באתי מוקדם, באתי יענו על הזה, הכי קרוב שאתה יכול. חיים עכשיו בכל הפוזה, הילה על העולם, בואו! חולה על... אין, ניר לא עולה משעה עכשיו, בסדר, עכשיו.
אני לא יוצא מהרט הזה, אחי. איי, איי, איי. ניר, אם אתה יכול לחזור אחורה, מה שעשית מקודם נראה לי עדיף כמו שבן עלה. הוא לא בא בזווית טובה, זה מה שאני עשיתי. אתה נותן ואתה... כן. סלם על הפעלולים, בא לנו בזריקות תחת גם יענו. אי אפשר לדעת לאן הוא הולך. בן, תראה איזה קטע, אני מצלם אותך מתוך החור, אחי. Okay, okay. Oh, don't let it roll. Hang on. Yeah, sit on it. Sit on it. Sit on it. That's it. Hey, it's too much momentum. I mean, too much wheel spin. Wait, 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 wait. רד חזרה, כן. אתה לא צריך לגבוה איתו ברגע.
כנס חוג לי, כנס. Go back to the car. Live!
Watching her? אני אסתכל עליהם, לא, לא, לא יצא, לא יצא. כן, הוא... Yeah.